טוב, תן לנו את הזווית שלך פה, אם אפשר. היא זווית קצת שונה מ... אז נשמעה, בוא נגיד, בתקשורת הישראלית, שדי סימנה את פסקת ההתגברות כסוף הדמוקרטיה. עכשיו אני רוצה לזרום עם הטיעון הזה. נניח שזה באמת פסקת ההתגברות היא האסון הנורא ביותר שהתרגש על הדמוקרטיה הישראלית. אם זה המצב, ובהנחה שהציבור איננו מטומטם, או מסומם, או פשיסט, הנחות שאני חושב שרוב הציבור תומך בהם, שהוא איננו, איך נושא פסקת ההתגברות הוא נושא שמעורר כזה פיהוק, פיהוק בקרב הציבור הישראלי? איך זה יכול להיות? אם זה, זו המתקפה הסופית על הבסטיליה של בית המשפט העליון, איך האדישות? והתשובה שלי היא כזאת, שכשבית המשפט העליון בא וטוען, תנו לנו את הסמכות לפסול חוקים, למרות שקיבלנו אותה בהסמכה עם איזה רוב מקרי בכנסת לפני 26 שנה, ועכשיו אתם, הכנסת, אסור לכם בכלל להרער על זה. לנו, בית המשפט העליון, מותר לסמך איזו המצאה משפטית של אהרון ברק, שנניח שופטים כמו חשין ואחרים התנגדו, לנו מותר לעשות את זה. אז הציפייה הייתה שבגץ יבוא ויראה איזה סל הישגים, איך הוא דאג לזכויות המיעוט הנרדף. הרי הטענה היא כאן שיש איזה רוב דורסני בכנסת, שהמחסום היחיד בין מדינת ישראל לפשיזם זה 9, 10, 11, 15 שופטי בית משפט העליון, אבל הח"כים, זה תלוי בהם, כבר היו משליטים פה בכלל סתימת פיות תוצאה מחוץ לחוק. איפה זה? אבל אתה מכוון לאירוע ספציפי, כשאתה אומר... לא, אני מכוון להרבה אירועים. לא, שבגץ לא דאג למיעוט הנרדף. אז קודם כל, יש לנו כאולימפוס, המשקיף על צפון יוון, יש לנו את סוגיית ההתנתקות. המשפט העליון לא חייב לסול כמובן את תוכנית ההתנתקות, זה באמת פעולה אקטיביסטית מאוד, אבל לאורך הציר הזה של שנה וחצי של תוכנית ההתנתקות, התנהלה כאן דריסה, הלוך וחזור עם הבולדוזר של שרון, של כל זכויות מיעוט, אזרח, אדם ומפגין. שופטת בית המשפט העליון, איילה פרוקצ'ה, מגינת זכויות האדם, הורתה לעצור עד תום ההליכים, נערות בנות 14. מעצר עד תום ההליכים זה דבר ששמור בדרך כלל לרוצחים, אנסים ומחבלים. כי היא לא הסכימה לזדות, והיא גם הודתה שם שהנערה בת ה-14 הזאת, שאומנם הפגינה ונהגה באלימות כלפי זה, היא אומרת, הסיתו אותה, ההורים שלא לקחו אחריות, אבל קודם לא היה לה בעיות. עצרה אותה עד תום ההליכים. בית המשפט העליון, בראשות הנשיא ברק, שהקפיד לשבת בראש כל הרכב, כדי לא להפריע להתנתקות, כדי לאפשר את ההחלקה שלה בצנרת המשפטית די מהר, הוא לא פסל את ההחלטה השערורייתית לעצור אוטובוסים שיצאו מירושלים, רק יש עליהם חובשי כיפות, שמא אולי הם יגיעו לכפר מימון בסוף. בגץ לא אמר מילה על כך שצבא במדינת ישראל, אני צבא... אני מנסה להבין, אז מה הבעיה שלך? הבעיה שלך זה שעצם הגדרת התפקיד של בגץ, או זה שבגץ בגד בתפקידו בדוגמה המאלפת הזו שהבאת? אחת שהקונסטרוקציה שאומרת... ולכן לא צריך לסמוך עליו היום. לא, אחת קודם כל זה נכון. דבר שני, כדי לקחת בגרגר מלך את ההנחה שאומרת שבכנסת יושבים 120 דורסנים פשיסטים, או 61 במקרה הזה, שרוצים להרוס את הדמוקרטיה, ומולם 15 בני אור בית המשפט העליון. ראינו מבחן התוצאה שזה לא המצב. זה אחד. אם המבחן הוא לשמור על זכויות המיעוט, לא היה מבחן גדול יותר מזה מאשר השנה וחצי של ההתנתקות. ועוד לא דיברנו על כך שצבא נשלח לפזר הפגנה בכפר מימון, הפגנה שהייתה אולי אחת המשמעותיות בדור האחרון, ולא היה בגרם של אלימות. דבר נוסף, זה לא רק המתנחלים. השופט אדמון לוי ניסח את זה יותר טוב. הוא כותב בפסק דין מופלא, שאני חייב להקריא את זה כי הכנתי את זה כאן. אתה לא זוכר בעל פה אמית? לא, זה אני לא זוכר. זה היה עתירה שהנשיא ברק ושאר השופטים דחו, שדרשה לבטל את הקיצוץ בקצבאות הבטחת הכנסה. והוא היה אכזרי במיוחד עם מאות חד-הוריות, ובגץ דחה את זה. ואדמון לוי שם לב לנקודה הזה שהדאגה לזכויות הפרט והמיעוט הנפגע היא בדרך כלל הציבורים האליטיסטיים בחברה הישראלית. וכך הוא כותב, בציניות, מים רבים זרמו בנהר המשפט החוקתי מאז ניתן פסק הדין העקרוני, הלא המהפכה השיפוטית. וזכויות האדם נשאו בשורה לרבים, בשורה לנושים ולמנהלי תיקי השקעות, זאת אומרת האליטות הכספיות, בשורה לשוחרת קורס הטייס, ולמבקשת להימנות על דירקטוריונים ממשלתיים. סבורני, אני הקטן, כותב אדמון לוי, כי ברוח זו נכון להוסיף ולקבוע כי אותו שינוי של זכויות האדם נושא עמו גם בשורה לעותרים, הלא הם המשפחות החד-הוריות, באשר עניינם שאוב מלב ליבו של הצורך בהכרה חוקתית. זאת אומרת שחלק גדול ממה שבית המשפט הוביל היה מין איזה קונספטואלית, מושגית, דאגה לשוויון, לשוויון ולזכויות הפרט, אבל במבחן התוצאה, בכל צומת שבה הדבר הזה נתקל, בית המשפט פשוט לא היה שם. וזאת הסיבה לאדישות שיש. ודבר אחרון, אנחנו רואים במבחן התוצאה שהכנסת יודעת היטב לרסן את עצמה. אנחנו ראינו בשורה של מקרים. הנה, ראינו את משה כחלון היום. הקהל שלו הוא כזה אכפת לו פסקת ההתגברות? לא, אבל היה שם משה כחלון לעצור את זה. איפה השופטים בבית המשפט העליון? איפה אדמונד לוי שבוא ויגיד, רבותיי, לא יכול להיות שאת כל העתירות האלה אתם דוחים פה אחד. איפה הם? נמשיך לחפש. פרשנות מרעננת מאוד. אני מודה לך. במחוזותינו. תודה רבה. תודה.